מה אם היה לכם רק משימה אחת בחיים האלה? מורה בודהיסטי אחד אמר פעם לתלמיד שלו לקחת קד אחד, להעביר אותו מצד אחד של החדר לצד השני. התלמיד לקח את הקד ובחוסר תשומת לב פשוט העביר אותו לצד השני. תוך כדי התהליך קצת ניצו מים מהקד הזה. המורה הסתכל על התלמיד שלו ושאל אותו, מה אתה עושה? אז התלמיד אמר לו, הזזתי את הקד כמו שביקשת. אז המורה אמר לו, אם הייתה לך משימה אחת ויחידה בחיים האלה, להעביר את הקד הזה מנקודה אחת לשנייה, וזה כל מה שהיית צריך לעשות, האם היית עושה את זה ככה? לעתים קרובות, גם אנחנו מתייחסים לעצמנו ככה, לאחרים ולחיים. ומה אם היינו משתדלים להיות במיינדפולנס? הדבר הכי חשוב שנדרש מאיתנו בכל רגע ורגע, זה להעביר את הכלי הזה, להתייחס אליו, כאילו הדבר היחיד בעולם, המשימה הפשוטה הזאת של תנועה בחלל ובמרחב, של התייחסות לגוף שלנו. אני יסמין, אומנית רב תחומית, מלווה רוחנית באמצעות קעקועים וחוקרת של גיאומטריה מקודשת. ואני רוצה להזמין אתכם ללמוד איתי את המדע המקודש העתיק שחוזר כעת לקדמת הבמה, גיאומטריה המקודשת, שעוזרת לנו באמת להתקרקע בתוך הגוף שלנו, לחזור לסמכות הפנימית שלנו, לנטרל סטרס בצורה הכי מיטבית שאפשר, כדי שנוכל להתנהל במרחב, בחיים שלנו, ביומיום, בצורה הכי רגועה, הכי קרובה לעצמנו. כמה ביומיום אנחנו מקדישים למה שצריך לעשות לעומת מה שהלב שלנו רוצה, מה באמת נכון עבורי. ולכן אני רוצה להזמין אתכם ללמוד את הידע החשוב הזה, בגלל שהוא מפת הדרך שלנו, שבאמצעותו אנחנו יכולים ליצור מפת חיים כדי להבין איך לחיות אותם בצורה שהיא הכי נאמנה לעצמנו, הכי אותנטית והכי פשוט שמחה ופשוטה, כי מגיע לנו.